שלום חברים, הפעם נדבר על אנשים שמוזילים לכם את המשכנתא. חלק גדול מהאנשים במדינה יש להם משכנתא, ויש אנשים שהם יועצי משכנתאות, והם אומרים לך שהם חסכו למישהו 100,000 שקלים במשכנתא. 200,000 שקלים, 500,000 שקלים חסכו לו במשכנתא, נכון? יש את כל הנושא הזה של מחזור משכנתא, לעשות משהו כדי לחסוך כסף במשכנתא, ואני אגיד מה אני חושב. האם הם באמת חסכו לך כסף במשכנתא? מתי זה יהיה נכון לומר שהם חסכו כסף, ומתי זה לא בהכרח נכון לומר שהם חסכו כסף? ואני אסתייג ויאמר שכל מה שאני אומר, יכול להיות שזה נכון, ויכול להיות שזה לא נכון, אבל אתם מוזמנים לבדוק בעצמכם את מה שאני אומר. אז שימו לב לדבר הבא, מה זה משכנתא? משכנתא קודם כל זה הלוואה שאתה לוקח מהבנק בשביל לקנות דירה. זה בגדול משכנתא. אתה קונה דירה, הבנק נתן לך נגיד הלוואה 100,000 שקלים. זה הכל, היית צריך משכנתא 100,000 שקלים. עכשיו המשכנתא יש, והבנק אמר לך תיקח את 100,000 שקלים, תקנה דירה, מזל טוב, תתחדש. עכשיו המשכנתא, איך היא מגיעה? היא מגיעה ב... ריבית מסוימת, זאת אומרת הבנק אומר אני מלווה לך כסף, אבל תחזיר לי ריבית. מה זה אומר ריבית? זה אומר שאם לדוגמה נגיד אתה לוקח הלוואה של 100,000 שקלים, ונגיד שאתה צריך להחזיר את כל הכסף בסוף השנה, הבנק אומר לך, תביא לי 10%, אני רוצה ריבית 10%. אז כמה זה 10% מ-100,000 שקלים? זה 10,000 שקלים. אז אם אתה תוך שנה צריך להחזיר 10%, אז בעצם אתה לקחת הלוואה של 100,000 שקלים, והחזרת 110,000 שקלים, ובעצם הריבית הייתה 10,000 שקלים. זאת אומרת בעצם של כל הלוואה שאתה לוקח מהבנק, אתה משלם ריבית. זה נקרא הריבית של המשכנתא. עכשיו, הריבית של המשכנתא מגיעה במסלולים. בפועל משכנתא, זה לא שאתה לוקח סכום אחד לשנה בריבית אחת. בפועל זה יש כל מיני מסלולים. משכנתא נגיד מתחלקת לשלושה מסלולים, ארבעה מסלולים, לדוגמה מסלול שהריבית שלו צמודה לפריים, שזה זה מושג מסוים, מסלול שהריבית שלו היא צמודה למדד, מסלול שהריבית שלו צמודה לזה איגרת חוב, מסלול שהריבית שלו היא קבועה, יש כל מיני מסלולים של ריביות של המשכנתא, זאת אומרת הבנק אומר לך נגיד לקחת 100,000 שקלים, אז הבנק אומר לך, איך אנחנו נצמיד לך את הריבית, כאילו איזה ריבית תשלם על הכסף, אז הבנק אומר, נגיד שלקחת שני מסלולים, מסלול אחד נגיד שזה ריבית קבועה, ומסלול אחד נגיד שזה ריבית משתנה. אז נגיד, הבנק אומר לך, תראה, אני נותן לך 50,000, לקחת 100,000 סך הכל, הבנק אומר לך, תראה, 50,000 שקלים, אתה תשלם אליהם ריבית קבועה. מה זאת אומרת ריבית קבועה? לא משנה מה יקרה בעולם, אתה תמיד משלם את אותה ריבית. כמה הריבית הקבועה? נגיד 5%. ולעומת זאת יש מסלול שהריבית שלו משתנה, נגיד משתנה צמודה לפריים, שזה זה מוס, ערך כלשהו של בנק ישראל, אז הורים לך אתה תשלם נגיד פריים פלוס 2, סתם אני ממציא, זה לא באמת משנה המספרים, ואז אתה משלם 50,000 שקלים, אתה משלם ריבית של פריים פלוס 2, ובקלץ בריבית קבועה לא צמודה אתה משלם נגיד 5%, מה שאמרנו. עכשיו, את ההלוואה הזאת פורסים לכמות מסוימת של שנים. זאת אומרת, אתה, נגיד אומר, את ה-100,000 שקלים האלה תחזיר לנו ב-30 שנה הבאות. עכשיו, יכול להיות שאתה, בגלל שלקחת הלוואה 100,000 שקלים, ונגיד חילקנו את זה לשם מסלולים, יכול להיות שמסלול אחד אתה תסיים אותו ב-25 שנה, והמסלול השני אתה תסיים אותו ב-30 שנה. אתה לא תמיד צריך לסיים את כל ההלוואה, כאילו את כל החלקים של ההלוואה באותה כמות של שנים. יכול להיות שמסלול אחד של ההלוואה שלך אתה תסיים אותו ב-25 שנים, אחד אתה תסיים אותו ב-30 שנה, או כל מיני סיפורים כאלה. עכשיו, ככל שאתה תיקח את אותו סכום, ואתה תפרוס אותו ליותר שנים, כנראה שאתה תשלם פחות, החזר חודשי. זאת אומרת, אם נגיד לקחת 100,000 שקלים, ואתה פורס את זה, להחזר של שנה אחת בלבד, אז כמה אתה צריך להחזיר כל חודש, והריבית היא 10% לשנה, אני סתם אומר, אז נגיד אתה צריך בסוף השנה להחזיר 110, ולכן אתה כל חודש תצטרך להחזיר 11.
זה לא נכון בהכרח המספרים, אבל אתה לוקח את כמה שאתה צריך להחזיר עד סוף השנה, מחלק ל-12 וזה מה שאתה צריך להחזיר. אבל אם אתה לוקח את ה-100,000 שקלים האלה ואומרים לך, עכשיו אתה יכול להחזיר לנו את זה ב-10 שנים, אז ההחזר החודשי יורד. ואם אתה יכול להחזיר את זה, ואם אומרים לך, תחזיר לנו את זה ב-20 שנה, אז ההחזר החודשי יורד. ככל שתחזיר את זה אחרי יותר שנים, ככה ההחזר החודשי שלך יותר קטן, וככל שזה יותר שנים, אז גם הריבית יותר גדלה, כי זה ריבית דריבית, ועוד כל מיני סיפורים וקשקושים. עכשיו, בקיצור, אתה לקחת הלוואה מהבנק, סכום מסוים, במסלולים מסוימים, שלכל מסלול יש את כמות השנים שאתה צריך להחזיר את ההלוואה, כמות ההחזר החודשי שאתה צריך להחזיר, והגובה של הריבית על המסלול הזה. ככל שהריבית היא יותר גבוהה, אוטומטית ההחזר החודשי יותר גבוה, ככל שזה יותר שנים, אוטומטית ההחזר החודשי ירד. לוקח, יש לנו עוד פעם, יש לנו את הסכום שלקחת, כמה ריבית אנחנו רוצים ממך על הדבר הזה, לכמה שנים לקחת את זה, וכמה אתה הולך להחזיר לנו כל חודש, וזה צמוד ועוד כל מיני חישובים וסיפורים. ויש לך את זה בכמה מסלולים שונים. עכשיו, כאשר אתה הולך ליועץ השקעות, ליועץ משכנתאות, ייעוץ למשכנתאות, מחזור משכנתאות, מה שזה לא יהיה, הוא עושה לך כל מיני חישובים וחישובים וחישובים, ומביא לך משכנתה שונה. עכשיו, האם באמת הוא חסך לך כסף? או שהוא לא חסך לך כסף. עכשיו, כדי שאתה תשלם לו כסף, כדי שאתה תשלם כסף להוא שמחזר לך את המשכנתה, או שינה לך את המשכנתה, או מה שזה לא יהיה, בשביל זה אתה צריך לחשוב שהוא חסך לך כסף. כי אם אתה תחשוב שהוא חסך לך 500,000 שקלים, על פני 50 שנה, אז אתה תהיה מוכן לתת לו יותר כסף. אבל אם הוא לא חסך לך כלום, אז אתה לא תהיה מוכן לתת לו כסף, נכון? ולכן האינטרס שלו זה לספר לך שהוא חסך לך הרבה מאוד כסף. אבל השאלה היא, האם באמת הוא חסך לך הרבה מאוד כסף, או שהוא בכלל אולי לא חסך לך כסף, בכלל, או שאולי בכלל הוא גרם לך לשלם יותר כסף, למרות שהוא אמר לך שהוא גרם לך לשלם פחות כסף. איך נדע? אז מה שצריך לדעת זה ככה, כאשר מישהו ממחזר לך את המשכנתא, שזה אומר, הוא לוקח את המשכנתא שלך, משלם, לוקח מהבן, לוקחים איכשהו משכנתה חדשה ומחזירים את הקודמת, ועכשיו יש לך כאילו משכנתה חדשה, חוב חדש, בתנאים שונים. עכשיו, כאשר מבצעים פעולה של מחזור משכנתה, בסוף יש כמה אפשרויות. בוא נבדוק את האפשרויות. או שהמשכנתה החדשה, אם המשכנתה החדשה היא בדיוק כמו המשכנתה הקודמת, בדיוק אותם מסלולים, אותם סכומים, אותו החזר, אותו שנים, אותו כמות, האם הוא חסר לך משהו? ברור שלא. אבל גם ברור שהוא לא גרם לך נזק. לא הביא תועלת, לא גרם נזק. עכשיו, כאשר עושים מחזור משכנתה, אנחנו עושים משכנתה שונה, לא בדיוק את אותם פרטים, זה לא יהיה בדיוק אותם שנים, זה לא יהיה בדיוק אותה ריבית, זה לא יהיה בדיוק אותו החזר, זה לא יהיה בדיוק אותו דבר, נכון? כאשר זה קורה, יכול להיות שגרמו לך נזק, יכול להיות שגרמו לך תועלת, ויכול להיות גם וגם. עכשיו, במה זה תלוי? אז יש דבר אחד שהוא בטוח נכון. מה בטוח נכון? שימו לב. מה בטוח נכון? מתי? אתה יכול לדעת בוודאות שחסכו לך כסף. ומתי לא בטוח שחסכו לך כסף. בוא נראה מתי בטוח חסכו לך כסף. אם אתה לוקח הלוואה של 100,000 שקלים, לדוגמה, לתקופה של שנה אחת בלבד, והבנק אומר לך, אני רוצה 10% ריבית על ה-100,000 שקלים האלה לשנה. אז אתה הולך ליועץ משכנתאות, והוא מצליח להשיג לך, לעזור לך להשיג מבנק אחר או מאותו בנק הצעה יותר טובה, שאתה תקבל 100,000 שקלים לשנה, במקום שהריבית תהיה 10%, הריבית תהיה 9% או 7% או 5% או 2%, אז הוא בוודאות חסך לך כסף, כי זה בדיוק אותו סכום, בדיוק אותה תקופה, ופחות ריבית. זה בטוח נכון, זאת אומרת, זה בדיוק אותם תנאים, אותו סכום, אותה תקופה, עם פחות ריבית. זה נקרא להשוות תפוזים לתפוזים. אוקיי?
האם אתה עכשיו לוקח משכנתה ל-30 שנה, בריבית קבועה לא צמודה, נגיד שיש לך החזר חודשי קבוע, ואומרים לך, אתה כל חודש תחזיר 1,000 שקלים, ואתה מסיים עם זה כל חודש 1,000 שקלים, על המסלול הזה אתה מחזיר 1,000 שקלים, למשך 30 שנה הבאות, וברוך שפטרנו. בריבית קבועה לא צמודה לכלום. אז בא יועץ משכנתאות, ומצליח להשיג לך דיל יותר טוב. אומר לך, אדוני, אתה היום, המסלול שלך במשכנתה של הריבית הקבועה לא צמודה הוא נגיד 100,000 שקלים, ואתה יש לך ל-30 שנה להחזיר 1,000 שקלים, אז אני הצלחתי לעשות שעל אותו 300,000 שקלים, במקום שתחזיר 1,000 שקלים לחודש, אתה תחזיר 750 שקלים לחודש למשך 30 שנה, את אותם 30 שנה, את אותו סכום הלוואה המקורי, אבל במקום שתחזיר 1,000, אתה תחזיר 750. ואיך הוא עשה את זה? כי הוא פשוט מצא מישהו שיהיה מוכן לתת לך את אותה הלוואה, את אותו סכום, לאותה כמות זמן, בפחות אחוזים של ריבית. אז הוא בעצם בוודאות של 100% חסך לך כסף, כי אתה כיום מחויב להחזיר ב-30 שנה הבאות 1,000 שקלים כל חודש, שזה סכום מסוים, תמורת הלוואה של 100,000 שקלים, והוא סידר לך על אותה סכום של הלוואה, על אותו דבר, הוא אמר לך, אתה תחזיר פחות כל חודש, אז הוא בוודאות חסך לך כסף. זה בטוח נכון. זאת אומרת שאם מישהו לקח את אותו תמהיל, את אותו דבר בדיוק, והצליח להוזיל לך את הריביות, אבל על אותם תנאים, תכף נבין מה זה אומר, לא אותם תנאים, הוא צריך להוזיל לך את הריביות על אותם תנאים, הוא חסך לך בוודאות כסף. אבל, יש הרבה דרכים נוספות לחסוך לך כסף, שזה לא בדיוק חוסך לך כסף. בוא ניתן דוגמה. אם לדוגמה, נגיד, אתה צריך להחזיר את המשכנתה במשך 30 שנה, ומישהו בונה לך תמהיל חדש, שאתה נגיד במקום להחזיר את המשכנתה ב-30 שנה ולתת כל חודש 1,000 שקלים, אומר לך, תקשיב, אתה לא תחזיר את זה במשך 30 שנה ותיתן כל חודש 1,000 שקלים, אתה תחזיר את זה במשך 15 שנה, שזה חצי מהזמן, אבל, שימו לב, במקום שאתה תשלם כל חודש 1,000 שקלים במשך 30 שנה, נחתוך לך את התקופה בחצי, נגיד אתה תחזיר את זה ב-15 שנה, ואתה לא תשלם 2,000 כפול, אתה תשלם נגיד 1,500. האם הוא חסך לך כסף? לכאורה הוא חסך לי כסף, נכון? כי הנה היה לי מסלול שהייתי צריך ב-30 שנה להחזיר אותו, כפול 1,000 שקלים, עכשיו אני אחזיר אותו ב-15 שנה, וזה לא כפול 2,000, אלא כפול 1,500, נכון? אבל זה לא נכון, כי זה נכון שהוא כביכול אתה תשלם בסוף פחות כסף על המשכנתא, אבל מהצד שני גם עשו לך הרעת תנאים, כי עכשיו אתה צריך לשלם יותר כל חודש את ההחזר החודשי שלך גדל. אז אם לדוגמה נגיד קיצרו לך את תקופת השנים והגדילו לך את ההחזר החודשי, מה בדיוק עזרו? זה לא בהכרח שחסכו לך כסף, כאילו זה לא באמת. זאת אומרת, יכול להיות שהיית הולך לבנק, אומר לבנק, אני רוצה להחזיר את כל הכסף בחצי מהזמן. וזהו, אם עכשיו אתה בא לבנק, אומר שלום בנק, אני רוצה כל חודש לשלם לכם כפול כסף. פוקוס פוקוס, תראה מה אתה משלם כל הריביות של כל המשכנתא שלך נחסכות. זה הכל, כי אתה מקצר את כמות ההחזר, את כמות הזמן שאתה מחזיר את ההלוואה. בוא ניתן דוגמה נוספת לאיך כאילו מישהו מוזיל לך את המשכנתא. נגיד שאתה, יש לך ריבית שהיא קבועה לא צמודה, ואתה משלם כל חודש 1,000 שקלים, ואז מישהו אומר לך, מה אתה עכשיו נמצא במסלול הזה? המסלול הזה לוקחים 5%. יש לי מסלול יותר זול בשבילך, מסלול של 2%, שם בפריים יש 2%. בוא תעבור לפריים. אז אתה עובר למסלול יותר זול. נכון, אז הוא חסך לי כסף, כי במקום שעכשיו אני אשלם 5%, אני אשלם 2%, אבל מה שאתה לא יודע, שזה מסלול שהריבית שם היא יכולה להשתנות, ויכול להיות שבעוד 10 שנים, אתה תדפק מזה, כי פתאום הפריים יעלה, ואז אתה תגיד איזה טיפש הייתי, שעל הנייר חשבתי שחסכו לי כסף, אבל עכשיו הריבית עלתה, בגלל שהיא עלתה, אתה משלם יותר מאשר בקלץ, בריבית הקבועה לא צמודה. ולכן, אף אחד פה לא פרייר שלך. זאת אומרת, זה שהריבית שם יותר זולה, זה כי המסלול שם יותר מסוכן.
עכשיו יכול להיות שזה מסלול יותר טוב, יכול להיות, אבל לא בוודאות חסכו לך כסף, כי גם רמת הסיכון שלך עלתה. אם ההחזר החודשי שלך עלה, וזה לא דווקא, אם ההחזר החודשי שלך עלה, נגיד מישהו ממחזר לך את המשכנתא ואומר לך, אבל כל חודש תחזיר יותר כסף, זה לא בהכרח אומר שהוא חסך לך כסף, כי זה כבר תנאי הלוואה שונים. אם לדוגמה, בוא נחדד את זה, אם נגיד מישהו אומר, ההחזר החודשי שלך יעלה, אבל שימו לב, נגיד שלפי התמהיל המקורי של המשכנתא שלך, בעוד 10 שנים היית צריך להחזיר 2,000 שקלים, ובגלל התמהיל, והיום נגיד אתה נגיד מחזיר 5,000, אני סתם מציע אם אתה מחזיר 5,000, בעוד 10 שנים אתה צריך להחזיר 2,000, והוא שינה לך את התמהיל, שעכשיו אתה מחזיר רק 4,500, אבל גם בעוד 10 שנים אתה תצטרך להחזיר 4,500, אז אמנם כלפי חוץ זה נראה שהוא, הנה, אתה אומר, במקום שאני אחזיר 5,000, אני מחזיר 2,500, אבל מה לגבי עוד 10 שנים? הרי לפי התמהיל המקורי שלך, בעוד 10 שנים היית צריך להחזיר 2,000, ולפי מה שהוא עשה לך עכשיו, בעוד 10 שנים אולי אתה תחזיר בכלל יותר. אז לא בהכרח שהוא בכלל עזר לך. זאת אומרת, אם הוא הגדיל לך את ההחזר החודשי, ולאו דווקא באופן מיידי, אלא גם יכול להיות שהוא הגדיל לך את ההחזר החודשי, בעוד איקס שנים ההחזר החודשי שלך יהיה יותר גבוה מאשר מה שהיית צריך לשלם ביחס לתמהיל המקורי, לא בהכרח שהדיל יותר טוב. אם לדוגמה נגיד קיצרו לך את משך ההלוואה, אמרו לך במקום שתחזיר את זה ב-30 שנה, תחזיר את זה ב-28 שנה, והנה חסכנו לך 50,000 שקלים. אוקיי, אבל אני צריך להחזיר את זה בפחות שנים. אם לדוגמה נגיד הוזילו לך את המשכנתא, אמרו לך, תראה, החזר החודשי שלך יישאר בדיוק אותו דבר, לאותה כמות שנים. אז איך נעשה את זה יותר זול? יש לי קומבינה, במקום שזה יהיה במסלול הזה, נשים את זה במסלול הזה. אבל במסלול הזה יש גם רמת סיכון שונה. עכשיו, זה נכון שאתה חכם ואומר, אבל עדיף המסלול הזה, זה נכון, אבל יש בו גם סיכון, זה לא בחינם. זה נכון שזה חוסך כסף, אבל זה לא בחינם. יש פה איזה סיכון כלשהו. ולכן יש רק תרחיש אחד שבו בוודאות חסכו לך כסף. אם על אותו מסלול בדיוק השיגו לך ריבית יותר זולה, זאת אומרת, אם אומר, תקשיב, אתה היום משלם פה, במסלול שלך על 100,000 שקלים, 30 שנה, משלם פריים פלוס 2, ולכן ההחזר החודשי שלך הוא X. אני מצאתי מישהו, בנק אחר, שיסכים במקום בפריים פלוס 2, לתת לך את זה בפריים פלוס 1. ריבית יותר זולה, הריבית יותר זולה, סבבה, חסך לך כסף. כל הקומבינה האחרת, היא לא בכלל חסכה לך כסף. אם העבירו אותך למסלול אחר, אולי הוא יותר מסוכן, אם הגדילו לך את ההחזר החודשי, אולי זה בעיה, אם קיצרו לך את השנים, זה כל בן אדם. נכון שאנשים לא מבינים בזה, אבל תפיסתית, כל בן אדם יכול ללכת לבנק, ולהגיד שלום אדון בנק, אני רוצה להחזיר את המשכנתא לא ב-30 שנה, אני רוצה להחזיר את זה ב-20 שנה. מה אתה יכול להציע לי? אז יעשו לך תמהיל חדש, ויחסוך, וזה גם יחסוך לך כסף. אם תגיד לבנק שלום אדון בנק, אני לא אכפת לי לקחת סיכון, אני רוצה תביא לי את המסלול עם הריבית הכי זולה והכי מסוכן. לא בטוח שהבנק יאשר לך את זה, אבל יכול להיות שיגיד לך כך, הנה יש לי מסלול עם ריבית יותר זולה ויותר מסוכן. וגם אתה מוזיל, הנה, חסכתי עכשיו 100,000 שקלים במשכנתא. לא בכלל חסכת, כי אתה נכנסת למסלול יותר מסוכן. ולכן חברים, כאשר אתה רוצה לדעת האם באמת חסכו לך כסף, אתה צריך לבדוק תפוזים מול תפוזים. כל הסיסמאות האלה של חסכתי וחסכתי וחסכתי וחסכתי, איך חסכת? האם בגלל שמישהו נתן לך את אותה הלוואה בדיוק בתנאים יותר טובים, או שזו לא בדיוק אותה הלוואה? זה הלוואה שונה, זה סכום אחר, זה רמת סיכון אחרת, זה החזר חודשי אחר, זה תקופה אחרת, שאז זה לא בהכרח יותר טוב. וכמובן שצריך לזכור שלכל זה צריך להוסיף את העלויות של, של המחזור עצמו, כי יכול להיות כשאתה במחזר יש לזה גם עלויות, וזה כבר שיקולים אחרים ונוספים. וכמו שאמרתי, אתם מוזמנים להתבונן בזה ולבדוק את זה בעצמכם, אז שיהיה בהצלחה.